לשם יחוק שם ריחו, משחיתה ותחילו, ורחימו, ורחימו, תחילו ליחד השם, ביהודה שבית ישראל, הנה אנחנו באים לקיים, מצוות עשה מתגדי קבלה, לקרוא ב-14 ב-15 בחודש אדר את המגילה, אשר היא סוד, הארת מלכות, דאבה, המתגלה דיוצאת ביום הזה, ואשר היא מספר שלושה שמות, שהם סוד, שלושה מוחים בחוכמה, בינה דעת, לנסח, עוד יסוד, דאבה, המתגלים במלכות ביום הזה, כדי לעשות נחת רוח ליוסרנו, לעשות לסול בורנו, לתקן, שרשום מצוות זו, במקום עליון, יעלה לפניך, כאילו כיווננו בכל הכיוונות הראויות, לכוון במצווה זו, והיא רצון...